Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. בהתחלה, כי רק עם כניסתם, היו תופסים אנשים ברחוב ומעסיקים אותם בעבודות הבזויות ביותר תוך יחס היום. יהודי שמח כשקיבל בעיטה אחרי יום עבודה ויכול היה להסתלק לביתו. והדבר הזה לא נגמר יותר גרוע. אחרי זה, אחרי העבודות במקום, דרשו הגרמנים, שהתחילו הגרמנים בחטיפות אנשים ומשלוחם לעבודות לגרמניה. היו יוצאים עם אוטו סגור ותופסים כל הנמצא ברחוב, כמו שפעם תפסו כלבים. ואצלו נמצא מחסן נשק שלם. הוא התארגנה אז קבוצה של 5 איש, הבחור הזה היוזם ואותו הארי בלומנפרוכט שהשתתף בפעולה השנייה, עוד 3 איש, והם היו צריכים להוציא את הנשק מדירתו של השני. בבית היו 2 נשים, העיקר שהצליחה אחד מהם לברוח ולהזיק שכנים, והם ברחו לא לקחת שום דבר. בזמן הבריחה אחרי טלטולים, אני מאוד מקצרת. כן, בבקשה לקצר מאוד. כן. נתפס ברחוב הארי בלומנפרוכט. היה בידו, בכיסו, האקדח שנגנב בפעולה הראשונה, והוא ניסה לירות בגרמני שהתנפל עליו, אבל גרמני זה היה ידוע באזור, קראנו לו הונט מיט הונט, כי היה הולך תמיד עם כלב גדול, והכלב קפץ על הארי ותפס את ידו ככה שהוא לא ירה. בינתיים הגיע לגרמני הזה עזרה, הם תפסו את הארי ואסרו אותו. הארי עונה בצורה איומה. הגיעו אלינו ידיעות מאנשים שעבדו בבית הסוהר, היו יהודים שהיו עסוקים שם בעבודות שונות. הגיעו אלינו ידיעות מגרמנים. אותו הגרמני שנגנב אצלו האקדח הראשון, נקרא לזהות את אקדחו ולברר אם הוא מכיר את הארי. חזר נדהם, זו גבורה על אנושית, זה איננו אדם. זה בחור שהכניסו לו גזרי עץ תחת לציפורניים והדליקו אותם. זה בחור שהעמידו אותו לפני רשת ברזל ומאחוריה עמד לחם ומים והחזיקו אותו 48 שעות בלי הפסקה, שהיה צועק, אני לא אגיד כלום, אני מתתי בין כה. הם אסרו את אמו והביאו אותה לכך שהיא באה אליו והתחננה, הארי, למען לקצר את עינוייך, אתה לא תצא חי, אבל למען לקצר את עינוייך, הודה במשהו. הארי לא אמר שום דבר, הוא גם אמר לאמו, אני בין כה מתתי, אני לא אגיד שום דבר. הגרמנים החזיקו אותו, אני חושבת שכשבועיים, והיה להם הערצה לבחור הזה, הם לא הבינו מה זה. בדרך כלל תלו אנשים בפומבי ודרשו שיהודים יבואו לחזות במחזה זה. את הארי הם תלו לפנות בוקר בזמן העוצר, כי הם פחדו, הם ראו בו משהו על אנושי.
תודה. דוקטור סבציוס, שאלה אדוני בני משפחתו או לעצמו תעודה כלשהי, תעודה טובה, תעודת חיים. בשעה שאדם לא יכול היה להכין בשבילו תעודת חיים, אז היו בפניו שתי דרכים. או דרך אחת להיחטף, אבל אנשי הגטו לא רצו להיחטף, אז הם ארגנו מחבואים. בגטו וילנה קראו לזה בשם מלינות, משם נשארה כמלונה במקשה. מלינה, מקום מחבוא. ואזי הקימו, הייתי אומר, עיר של מחתרת. כל בית ובית היה בונה לו מחבוא, או במרתפים או בעליות קיר, או מתחת לבאר, או מתחת לבית כיסא, או מתחת לאיזה מחסן. והבונקרים הללו היוו רשת, ואפשר היה לעבור לפעמים מבונקר אחד, ממלינה אחת למלינה שנייה. ככה שבמשך החודשים והשנים היה גטו מלמעל, ומלמטה הייתה עיר מחתרת של מלינות. ומי שנמצא על ידי אנשי השלטון כשאין בידו תעודה טובה, מה היה קורה איתו? מי שחטפו אותו אנשי השלטון ואין בידו תעודה טובה, דרכו לפוניו. דרכו לפוניו. אתה זוכר מקרה של אדם שחזר הביתה ובישר לאמו, אמא, הייתי צריך לסדר תעודה או לך או לאשתי? כן, אני זוכר, זו הייתה פרובלמה כאובה בכל הגטו, שנתנו לאנשים תעודת צובה אחת ויכולת לרשום אישה ושני ילדים. אבל אם יש לו אישה ואם יש לו אמא, הוא צריך לבחור את מי הוא רושם. הוא עצמו צריך היה לקבוע למי הוא נותן את החיים. על יסוד מה הוא קיבל את התעודה? על יסוד מה? או הוא רושם אשתו, או הוא רושם את אמא. לא, דוקטור דרוז'צקי, על סמך מה בכלל אדם קיבל תעודה כזאת? היו באים למשטרה ואומרים, זה אני, זה אשתי, אלה שני ילדים. כל יהודי היה מקבל? לא, רק מי שהייתה לו תעודה שהוא איש מקצוע. שהוא עובד באיזה מקצוע. עובד באיזה מקצוע, שהוכר בתור מקצוע חשוב. בתור מקצוע לא חשוב, זה היו מורים, סופרים, עיתונאים. זה היה לא חשוב. לא חשוב, אבל חשובים היו סנדלרים, חייטים, אנשים עושי פרוות שיכולים להועיל לצבא. היו מספר רופאים כדי לרפא את המחלות בגטו, אבל איש רוח, מורה, רב, שופט, דיין, סופר, עיתונאי, אלה היו לא חשובים ולא יכלו היו לקבל שום תעודת חיים. אז אדם היה בא הביתה והיה אומר, אמא... אדם היה בא הביתה והיה אומר לי, אמא, הנה יש לי תעודה ואני יכול לרשום או אותך, אמא, או את אשתי. אחת צריכה להתחבא באיזה בונקר במלינה, אולי יתמזל לה מצב, אולי לא. ואם יש לי 3 ילדים, אני יכול רק 2 ילדים לרשום, והילד השלישי אני מוכרח להפקיר בידי הגרמנים. ואני זוכר מקרה שאחד ניגש אל אמא שלו ואמר, אמא שלי, תאמרי לי מה לעשות, הלוא את הובלת אותם לחופה, וכעת אני יכול רק לקחת או אותך או את אשתי. אז אמרה לו האמא, כתוב בתורתנו הקדושה, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו וידבק באשתו. אשתך היא היהודה לך מן השמיים, איתה עליך להקים משפחה. אני מוותרת על חיי, תן חיים לאשתך. והיא נתנה את הברכה האחרונה לבן, לאישה, לילדים.
האיש הזה היית אתה, דוקטור דבוז'צקי. זה היית אני. הגרמני בשעה שהיה נותן את אתה העתודה... יכול לזהות את התעודה כן. הזאת? רגע אחד. האם זאת הייתה אחת התעודות הצהובות האלה? כן, זו הייתה התעודה שהבטיחה לאיש הגטו חיים מספר חדשים או שנים. זו הייתה התעודה הצהובה, פרסונל אוסווייס וויל. כן, אדוני מגיש את זה? כן. וכך הייתה נראית תו 276. התעודה הוורודה. כן, זו הייתה התעודה הוורודה אשר היו נותנים לאיש המשפחה, פמיליינמיטגליד אוסווייס, תעודה של חבר המשפחה, של איש המשפחה. וזה של הילד. זו התעודה הכחולה של הילד. אני נזכר עוד בעניין הזה עם התעודה הכחולה הזאת ביום הסלקציה. הלכנו לסלקציה. סליחה אדוני. תו 277, התעודה הוורודה. מה זה? זה הפתק הכחול שהיו נותנים לילד. אם כן, אני זוכר ביום הסלקציה, אני הלכתי עם אשתי. סליחה, אדוני, סליחה, אני מוכרח לסמן את זה. זה תו 278. בבקשה. הייתה לי רשות לרשום 2 ילדים. לי אזי לא היו עוד ילדים. את אמא, את אבא לא יכולתי לרשום, יען שהגרמנים היו מכירים שזה לא ילד אלא אבא או אמא. ולקחתי את אחותי ורשמתי בתור בת שלי. אז זה היה קשה ללמוד, יען שההבדל בשנים בין אשתי ובין אחותי היה רק ב8 שנים, וצריך הייתי לעשות את אשתי יותר זקנה, את הבת שלי, את האחות שלי, הבת שלי יותר צעירה. והנה נשאר לי פתק אחד ואני רואה שהולך במערבולת ילד וצועק, יהודי, מי רוצה להיות אבא שלי? אז אני אמרתי, אני אהיה אבא שלך. ולקחתי, נתתי לו את הפתק, וכך ביום הסלקציה הלכתי, אני, אשתי, אחותי שנהפכה לביתי, והילד שלא יודע מיהו, שנהפך לבני, והלכנו בסלקציה, אבא, אמא, ילד וילד. ומי שלא היו לו תעודות כאלה, לפונר. לפונר. לפי המנות הרשמיות, במשך חודש-חודשיים היו מתים. עכשיו תגיד, איזה היו המחלות השכיחות ביותר, אבל רק בקצרה. מה זה היה המוזלמן? אז זהו השלב הסופי של אדם חולה מחלת הרעב. המוזלמן לא ידוע למה נתנו את השם הזה בגטו ובכל המחנות. זה שם שניתן על ידי היהודים. אנחנו שמענו זאת מידי הגרמנים. כנראה ניתן השם מפני שהאדם על סף המוות היה לו קר, היה מתכסה בשמיכה, והיה נדמה למוזלמן כסוי בעביה העומד ומתנדד בשעת תפילה. זאת אומרת למוסלמי. למוסלמים.
אבל אני לא בטוח, אולי יש מקור אחר. המוסלמן זה היה האדם בין החיים ובין המוות, אשר צעדיו הם אט-אט, תנועותיו הם אט-אט, הוא צריך להרים את הכף, הוא מרים אט-מעט, בשעה שהוא שומע שאלה, הוא עונה כעבור 5 דקות, מפני שהמחשבה היא לאט-לאט. זהו האדם אשר מפריש מתחתיו צואה 30-40 פעם ליום מתוך חולשה, עד אשר הוא הולך וגובע כנר. היו אומרים, ארז אויב ילושן גבוה והליך. הנה הוא עומד, הנה הוא מדבר, הנה הוא איננו. קבע כמו נר. אצל נשים היו הפרעות. אצל אנשים בערך 70-80% אנשים בגטו וילנה, ואחר כך הייתי במחנות הריכוז שהייתי, עבד להם הווסת. הגרדת התפשטה. הגרדת התפשטה מבית לבית, מדירה לדירה, והיא הפכה למגיפה של אנשי הגטו. מחלות אור אחרות גם. מחלות אור אחרות, טורונקלים, פיודרמיות, שחפת שהתחילה להתקיף את אנשי הגטו בכלל, ואת ימי הנוער. בצקת, אשר מקודם לא הייתה מובנת, היא כיסתה את הפנים ואת הגוף לא לפי הספרים. מה זה בצקת, דוקטור דרוז'צקי? בצקת אדמה. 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 בצקת. הפנים, הידיים והרגליים התחילו להתבצק, להתנפח. אבל בדרך כלל זה דבר פנימי, לא? בדרך כלל זה תופעה... הצטברות של נוזלים. בדרך כלל זה תופעה או של מחלת לב או של מחלת כליות. אבל כאן זה הייתה תוצאה של שלבים מאוחרים של מחלת הרעב, בשעה שהנימים של מחזור הדם כבר לא פעלו כהוגן, והנוזלים של הגוף יצאו מכלי הדם לתחת האור. היו מחלות מעיים קשות. היו מחלות מעיים קשות אשר קראנו מלכתחילה דיזנטריה. זו הייתה מחלת השלשול שהמיתה בגטו ואחר כך במחנות הריכוז עשרות אלפי אנשים והביאה אותם למוות. היו הפרעות בכלי השתן, בכליות. ההפרעות הללו היו גם כמחמת הרעב. אנשים היו מפרישים שתן כל חצי שעה, כל שעה, ובלילה בשעה שהיו ישנים 20-30 איש בחדר, זה היה נהפך לגיהינום, מפני שכל הלילה אנשים יורדים לעשות צרכיהם, יורדים ויורדים, זה יוצא וזה נכנס. כל הלילה היו אנשים מוכי מחלת הפרשת השתן. עקב חוסר ויטמינים באה מחלה הידועה כעיוורון לילה. עיוורון לילה. בערב אני ניהלתי בגטו מרכז של הילדים, וראיתי המחלה הזאת התפשטה בין כל הילדים. בערב לא היו רואים. זו הייתה מחלת עיוורון הלילה, הוויטמינוזה. מחוסר ויטמינים. חוסר ויטמינים. ועל הכל הטיפוס. והטיפוס, אנחנו ארגנו מלחמה קשה. כל צוות הרופאים התרכז להילחם בטיפוס, שלא יתפשט הטיפוס. ואנחנו הקימנו בית של דזינסקציה, ופנינו ליהודים, של דזינסקציה, של חיטוי. והיינו הולכים מחצר לחצר ומשמיעים נאומים ליהודים, מבית לבית ומדירה לדירה, והיינו פונים יהודים, תלכו מרצונכם לדזינסקציה הזאת, מפני שפשטה מחלת הכינים, כינמת, בגטו, עד אשר היו אנשים מכוסים בכינים כאילו במגן. זה היה נורא, ואנשים היו נעשים אפתיים ומחוסרי דם. ובשעה שהכנסנו את הדזינסקציה האובליגטורית הזאת, הלכה מחלת הכינמת, הלכה וחדול, עד אשר מחלה זו בגטו נעלמה, וחזרנו אליה אחר כך במחנות הריכוז. האם בגטו היו ידועות דמויות הצוררים? זה באיזו סביבה? זה בערך, המחנה שלנו היה בערך 83 קילומטרים משטוטגרט. ומשם התחילו להוביל אותנו אל דכאו,
ראינו שזה כבר 1945, חשנו את המלחמה והחלטנו שבדרך אנחנו נברח. עשינו לנו סיסמה לחיים. בשעה שנצעק לחיים זה הסימן שצריך לברוח. והלכנו בדרך, פתאום ראינו שאומרים לנו, נותנים לנו פקודה לרדת מהכביש, ללכת בכיוון של יער, ופתאום ראינו לפנינו אגם גדול. אחר זה התברר שזה בדן בדן. הבינונו שכאן מובילים אותנו להתאבע במים של בדן בדן. הלכנו בשורה אחת והחלטנו. לחיים, צעקנו לחיים, והיהודים התפזרו לכל עברים. היו אלפי אנשים. בערב מצאנו את עצמנו ביער 83 איש, כנראה עוד אחרים היו מפוזרים ביערות אחרים, רבים היו מונחים חללים שהכדור הגרמני פגע בהם, ואנחנו המשכנו, חיינו ביער ללא נשק, ביער גרמני. זה היה על יד בדן בדן, ביער גרמני. איזה תאריך זה? זה היה סוף מרץ 45, אמצע מרץ, סוף מרץ, לא ידענו כבר אז תאריכים, לא ידענו לא שעות, לא תאריכים. ושם היינו בלילות מתנפלים על שומרי היער, הם כבר ראו, הם רק 2-3 איש, אנחנו 83, פחדו כבר גם מאסירים מוזלמנים. והיו נותנים לנו מאונס חתיכת לחם, ולמחרת היינו הולכים למקום אחר שלא יחטפו אותנו, עד אשר לילה אחד שמענו יריות, ראינו שאנחנו בין שתי חזיתות, לא ידענו מי נלחם במי. בבוקר חדלו היריות, ראינו סוף הקרב הזה, בחור אחד עלה על העץ וראה טנקים הולכים עם 3 צבעים. הבינונו שאנחנו בידי הצבא הצרפתי. ירדנו, התחלנו לצעוק עליהם, פרטרניטי, אגליטי, מניטי, והכניסו אותנו לטנקים, ולטנקים נכנסנו לעיר הגרמנית סאולגאו. סאולגאו. איך? סאולגאו. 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 ושם נכנסנו 83 יהודים אלו עם הצבא הצרפתי. אני זוכר דבר טרגי-קומי. תכף מיד פנינו למפקדה של הצבא הצרפתי להתנדב לצבא, בתור מתנדבים לצבא הצרפתי. התנדבתי לצבא הצרפתי ושקלו אותי ושקלתי 39 קילוגרם. ואזי שלחו אותי לבית החולים במקום לצבא, ושם לא שמרתי על פקודות וברחתי מבית החולים ועשיתי דרכי באוטוסטופ עד שהגעתי לפריז לפגישה הראשונה עם יהודים ניצולים מידי הנאצים. דוקטור סרבציוס, יש לאדוני. הגעתי לרובע של הגטו. I reached the ghetto quarter, and when I arrived at a certain street, suddenly a woman ran towards us, holding a little girl in her arms. What I gathered from her was that she and the girl, who looked about 3 years old, had been hiding in a little cave in the wall for more than 11 months. At that moment, the girl opened her mouth and said, "Mama, may one cry now?" And the mother told me that for these 11 months, day in and day out, she had told the girl that she shouldn't cry when she was hungry, for fear that someone heard this outside and discovered them. ראיתי מהחצר ממול. נגררה בעצרותיה על ידי שני חיילים, אישה שהחזיקה משהו בזרועותיה. אחד מהם האיר את פניה בפנס, השני סחב אותה, גרר בשערותיה וזרקה על מדרכת הרחוב.
ברגע זה נשמט מזרועותיה תינוק. האחד מן השניים, זה שעם הפנס דומני, נטל את התינוק, הניפו ברגלו והניפו מעל ראשו. האישה נכרחה סביב מגפו וביקשה רחמים. הוא הניף עוד פעם את התינוק ואז הטיח ראשו בכותל. פעם, פעמיים חזור והטיח. לימים, אחרי שנים, כשהייתי מפקד של פרטיזנים ביער, זוכרני שיום אחד פה אני כאילו סוטה ואני חוזר לאותה תמונה. נקראתי אל קומיסר החטיבה הפרטיזנית, אל קומיסר הבריגדה, להתייצב בפניו. הוא הודיע לי שמעתה ואילך הוא אוסרים עלינו, עליי ועל פיקודיי בגדוד היהודי, לקחת שבויים ולהעמידם לחקירה ולדין. כששאלתי אותו למה, הוא ענה לי שקצין המודיעין שלו מתלונן שנופלים שבויים נאצים בידי פרטיזנים שלנו יהודים. הם יודעים מה צפוי להם ואין להציל מפיהם בחקירה דבר. רציתי לספר למשל על משפחתי ועל 60,000 יהודים בווילנה ועל מיליונים, אבל במקום זה סיפרתי לו את זכר התינוק המותח בכותל. זוכרני שקצין סובייטי זה נתקשרו בעיניו דמעות והוא אמר לי כך: בוך זוומי רביאטה, אלוהים עמכם בחורים, איני רשאי לדון אתכם. זה הקרוז הראשון, זה כמדומני כבר כתב ידך, לכן? זה כתב ידי. זה הקרוז הראשון שהוצא בווילנה, נכון? פה כתוב על העטיפה, der erste Ruf. זה קרוז המרד הראשון, לא רק בווילנה. תרשה לי לקרוא אותו? בבקשה. סליחה. אני אנסה לקרוא אותו ישר עברית, זה כתוב יידיש. אם כי זכור לי שהמקור, כתבתי אותו עברית, ואחר כך בעצמי תרגמתי אותו יידיש, ואחר כך הוא הופץ בהדפסת מכונה. אל נלך כצאן לטבח. נוער יהודי, אל תאמינו למוליכים אתכם שולל. מ-80,000 יהודי ירושלים דליטא נשארו רק 20,000. לנגד עינינו נקראו מאיתנו הורינו, אחינו ואחיותינו. היכן הם מאות הגברים שנחטפו לעבודה בידי החטפים הליטאים? היכן הם הנשים העירומות והילדים שהוצאו בליל האימה של הפרובוקציה? היכן הם היהודים מיום הכיפורים? והיכן הם אחינו מהגטו השני? מי שהוצא דרך שער הגטו לא יחזור עוד. כל הדרכים של גסטאפו מובילות לפונר, ופונר היא מוות. המיואשים קראו מעיניכם את האשליה, ילדיכם, בעליכם, נשותיכם אינם עוד. פונר איננה מחנה עבודה. כולם נורו שם. היטלר זמם להשמיד את כל יהודי אירופה. על יהודי ליטא יצא להיות בגורלם בתור ראשון. אל נלך כצאן לטבח. אמת נכון, אנחנו חלשים וחסרי מגן, אבל התשובה היחידה לרוצח היא התגוננות. אחים, מוטב ליפול כלוחמים בני חורין מאשר לחיות בחסד המרצחים. להתגונן עד נשימתנו האחרונה. השגיחו, התאריך הוא 1 בינואר 1942, וילנה בגטו.
לא, אז עוד לא נתארגן הארגון הלוחם. זה תו 289. לא כל כך פשוט נתארגן הארגון הלוחם. כי לא דבר קשה ביותר הוא ליטול נשק ולירות. זה אולי הדבר הקל ביותר, הפשוט ביותר. עברתי כבר כמה מערכות וכמה מלחמות. מעיד אני על עצמי שזה הדבר אולי הקל ביותר. אך איך להסביר את הדבר הפשוט כביכול? שאכן לכולם מישהו העיד גורל משותף. שלא רק אלה שהלכו, הלכו. איך לקרוא את האשליה שאין מנוס, שבלאו הכי זה מוות. ואיך להעלות אותם מן הייאוש. כי כבוד בית הדין. פה מרחפת בחלל השאלה בעולם הזה, כיצד זה לא התקוממו. גם בווילנה יצאו עד 27 בדצמבר 1941 כבר לא היו למעלה מ-40,000 יהודים. אז מרחפת בעולם השאלה כיצד לא התקוממו. כן, אני כיהודי לוחם מתקומם בכל מאודי לשאלה הזאת אם יש בה מנימת הקטרוג. כי למי שיושב פה מולי, לא ול80 המיליון אשר בחוצותינו ובעריהם שרו את wenn Judenblut von Messer spritzt להם, אינני חייב את התשובה הזאת. אבל אם אני שואל אותה, או אם נשאל אותה רק כדי להבין לחקר האמת, אז כבוד בית הדין, כדי להילחם בכל תנאי ובתנאי הגטו לא כל שכן, צריך קודם כל ארגון. וארגון של לוחמים יכול לקום מכוח של צו של אוטוריטה לאומית או מכוח תנועה פנימית. ליהודי אירופה צו של אוטוריטה לאומית לא עמד או לא יכול היה לעמוד. מכוח תנועה פנימית, אז ארגון כזה בתנאי טרור וניתוק ושיתוק כאלה כשאנחנו ולא הם במדים ואנחנו היינו בתא של זכוכית. ומי זה יעז לשאול כיצד זה לא מתקוממים בתא של זכוכית? אז ארגון כזה יכולים לעשות רק אנשים נחושי החלטה. ואנשים נחושי החלטה בדרך כלל אינם מצויים מבין המיואשים, הרצוצים וההמומים עד דקה. והם היו רצוצים ומיואשים עד דקה. אני ראיתי אנשים מיואשים שאיבדו עצמם לדעת. לא ראיתי אנשים מיואשים שהיו ללוחמים טובים. גם המלחמה הזאת הקרויה משום מה מלחמת ייאוש עשו את האנשים מאמינים. אנשים שהאמינו שיש טעם ותכלית למות שעה אחת קודם למען משהו שהוא למעלה מן החיים. אבל זה מתוך ייאוש זה שרבים, שרובם היו, מתוך זה שנטלו מהם את צלם האדם. לא פשוט שקרוס כזה ייקלט. אין זה מקרה ואין זה פלא. להפך, מופלא הוא שנמצא מיעוט אשר האמין לקרוס הזה ועשה מה שעשה במשך שנתיים. המופלא מדעתי בכלל שהיה ארגון לוחם, שהייתה לחימה, שהיה מרד. זהו הבלתי מתקבל על הדעת. זה לא היה קרב של מחתרת כלשהי. מר קורנר, אנחנו צריכים להתקדם. כן. אל גרודנה, 3 משליחותינו הוצאו להורג כשהם נתפסו בדרכם עם הקרוזים האלה. הם הספיקו להשמידם. אחרות, בעיקר נערות, הגיעו אל מקום הייעוד והביאו את הקרוזים הללו. בחלקם הם עשו את שליחותם, אבל במאוחר. היה גטו אחר, אשר לשם הקרוז הזה ולמה שקרה בווילנה נזדעזו. אבל טענו זה לא יכול להיות שאצלנו יקרה כדבר כזה.
איזה גטו זה היה? זה היה גטו גדול, ואנשים, איזה? גטו ביאליסטוק, ביאליסטוק. ואישי ציבור רציניים, ואנשים אחר כך שרצו אולי בכל מאודם לעשות להצלת היישוב היהודי אצלם. הם טענו אצלנו זה לא יכול לקרות דבר כזה. ישנם אצלנו כל כך הרבה בתי חרושת, הם זקוקים לעובדים, הם זקוקים לנו. מישהו יעיד על ביאליסטוק, מר קובנר, אז אולי אנחנו עכשיו נחזור לפעולה שארגנתם והיא הברחת קבוצות נוער דווקא לביאליסטוק מתוך... אבל הייתי רוצה שגם בזה אדוני יקצר, כן? תמיד יזכור משהו במה שהתחלנו אבל אתמול בוא, בבוקר. אדוני, אני מגיע לנושא מאוד חשוב ומאוד רלוונטי ואני אבקש סבלנותו של בית המשפט. ממש נוגע לנאשם. אני חושב שאדוני יכול להתאונן על חוסר סבלנות. חבל, של בית לא, המשפט. ודאי. לכן. אתם ארגנתם הברחת קבוצות נוער לביאליסטוק, נכון? וביקשתם עזרה מבחוץ, נכון? ועזרה זו באה מידי קצין גרמני ששמו אנטון שמיט, נכון? אני מוכן להסביר. לא, תאשר לי נכון. קודם את שאלותיי. נכון. מי זה היה אנטון שמיט? אנטון שמיט זה היה פלדפבל בוורמאכט, ממוצא אוסטרי, מפקד על יחידה שתפקידה היה לאסוף חיילים שנותקו מיחידותיהם. ופרשת אנטון שמיט היא אחת הפרשיות המופלאות והנדירות בקורות הימים אולי ההם. נקצר. אנטון שמיט, באתם במגע איתו. כן, ראשון נתוודע אליו מרדכי טננבאום תמרוב. נכון. ומאז סוף אוקטובר 41 היו לה מחתרת החלוצית קשרים עם שמיט. והוא סיכן נפשו כדי לבוא לעזרתכם. נכון. ולא עשה זאת בעבור בצע כסף. נכון. הוא צייד את אנשיכם בתעודות, העמיד לרשותכם מכוניות צבאיות, נכון. וזה היה מה שהיה נקרא מבצע ביאליסטוק. כן, קראנו לזה מבצע ביאליסטוק. אתה זוכר שערב אחד נפגשת עם אנטון שמיט באופן חשאי. זה היה בינואר 42. נכון. חיכיתם לאחת הקשריות שהייתה צריכה להגיע ברכבת והיא איחרה לבוא. נכון. גם שמיט היה עצבני. נכון. שתיתם כמה כוסיות נכון. וביקשת מפיו פרטים על אנשי הגסטאפו והרשות הגרמנית. נכון. מה אמר לך שמיט? כאשר חקרתי אותו, שיסביר לי מי הם אלה ובמה זה תלוי. כי אני הייתי מאלה החברים שהסתייגנו מההברחות לביאליסטוק. לא בגלל הסיכון שבדבר, הסיכון היה רב, והוצאנו הרבה אנשים. לעבור מרחב כזה מווילנה לביאליסטוק ובמכוניות צבאיות. אלא כל הזמן הטרידה אותי המחשבה, אם הגורל הוא אחד, אם זה השמדה טוטלית, אז מה הטעם שנמלאת ממוקד למוקד? רציתי לדעת במי זה תלוי, כי היו אנשים שסברו שזה תלוי בקומנדנט זה או קומנדנט אחר, או בקצין גסטאפו זה או אחר. שאלתי אותו על זה ועל זה, על שווננברג ועל הינגסט ועל מורר ועל וייס ועל לוזה. ברגע מסוים אני זוכר שהוא אמר לי שהללו אין להם מה להגיד. ישנו אחד, אני זוכר בדיוק, ישנו כלב אחד ששמו אייכמן, והוא מארגן כל זה. כיוון שמעתי לראשונה את השם הזה, ולא ידעתי מי ומהו, ביקשתי לדעת פרטים. ברגע זה הוא התפכח, אמר, בן אדם לא אמרתי מילה, יותר אף מילה.
אתה זוכר את הדברים שלו בגרמנית? כן. מה הוא אמר בגרמנית? Diese haben nichts zu sagen. Es gibt einen Hund, der Eichmann heißt, und dieser arrangiert alles. אנטון שמיט נאסר על ידי הגסטאפו אחר כך והוצא והוצא להורג. להורג על קשריו עם היהודים. נכון? נכון. האם אתה ניסית להודיע לעולם את הידיעה הזאת? מתי הייתה השיחה הזאת? מתי הייתה הוא אמר. השיחה הזאת? ינואר 1941. ב-40? 42 ינואר. מתי הוא נאסר? בערך במרץ הוא הוצא להורג. 42. אתה יודע איזו דרגה הייתה לאיש הזה? פלדפייבל. פלדפייל. הוא היה אז, אני מעריך, היה אדם לא צעיר, אומרת לי, איש מילואים כנראה. היה ממוצא אוסטרי. אתה ניסית להודיע זאת בעולם. גם את השם אייכמן. כן, תאר בין לנו. השאר. מה עשית? אנחנו ניסינו ב-42, ניסינו להעביר את אמת וילנה לעולם הרחב. ביקשנו להחדיר את זה למוסקבה ומשם לעולם החופשי. שלחנו שתי חברות לוחמות שמתפקידן היה להגיע למטרה לא מתקבלת על הדעת, לעבור מווילנה, להגיע לחזית, לחצות את החזית ולהגיע למוסקבה. כיוון שאני הוטל עליי לתכנן את מסעם, אני זוכר בדיוק, שאני כתבתי דוח סודי, כמה פרקים היו בו, על ההשמדה, על הארגון הלוחם, על בקשה לעזרה לנשק ולצנחנים, וכן רשימה של אנשים, קצינים, ראשי המשמידים והצוערים שאנחנו ידענו עליהם מחקירות של אנשים באופן ישיר ומרגלים שהיו לנו. הזכרת את שמו של אייכמן? כן, בדין וחשבון הזה, במפורש, הזכרתי שמקצין ורמאכט, אנטי-פשיסט, אנחנו קיבלנו את הפרטים האלה. היה לפי מה שהוא אמר לי, הבינותי שזה אדם מאוד חשוב בהיררכיה הזו של המשמידים. לתומי סברתי שהוא נמצא איפשהו בסביבה שלנו או באוסטלנד. לכן מסרתי את זה לשם. שתי החברות הללו עברו גלגול שהוא פרשה לעצמה, הגיעו כמעט עד לחזית, נתפסו, עמדו להוציא אותם להורג, הם הצליחו בלילה לפרוץ את מעצרם הרעי מתחנה לתחנה ולהגיע חזרה לתוך הגטו. אחר כך היה זה בסוף 43, נתבקשתי בהיותי בפרטיזנים על ידי מפקד הבריגדה להעביר דוח בדואר הפרטיזני למוסקבה על כל מה שאירע, וכן על משתפי פעולה, על צוררים, על אנשי אס-אס, גסטאפו וכו'. גם בדוח הזה שעבר בדואר פרטיזני למפקדה העליונה של התנועה הפרטיזנית לגנרל פונמרנקו, בדוח הזה כללתי את אותה הפסקה שמאיש אנטי-פשיסט שהיה בוורמאכט נמסר לנו זה וזה וזה. והזכרת את השם אייכמן. הזכרתי במפורש את השם אייכמן. רק לאחר המלחמה התברר לי מי הוא בעצם ומה הוא. שמה? רק לאחר המלחמה מה נותר לך? נודע לי מה היה תפקידו. אבל יש לך יסוד להניח שזה נמסר אז. הדבר השני כן. נמסר, לא יש לי יסוד להניח. אתה יודע. כי למה? כי בין זה עשיתי דבר משונה. צררתי גם שיר שלי, והשיר שלי בגלגולים מוזרים הגיע לארץ עוד כשאני לא הייתי בארץ ונתפרסם בשם המחתרת שלי אורי בעיתון הארץ. אז אני יודע שהוא הגיע. והשיר הגיע ממוסקבה.
מה זה, מר קובנר? זאת הודעה שמודיע מפקד המשטרה בגטו מ-4 במאי 1943, שבהם הוא מודיע שב-30 באפריל הפועלים שולקין אהרון ואשתו רבקה מסטרשון, רחוב סטרשון 1121, אשר עובדים בבית החרושת ללבנים ברחוב פונר, יצאו בכפר לקנות מזונות. בכפר הם נאסרו ובלי חקירה נורו. ירבור נוחמול, אני מזהיר אתכם פעם נוספת שלפי פקודה של הזיכרהייטספוליצאי ו-SD אסור לאף יהודי בלי רשות מיוחדת של אותה הרשות הגרמנית לא להימצא מחוץ לעיר. כל יהודי אשר יימצא בכך בלי רשות דינו מוות, חתום גנס. זה נתלה בחוצות העיר, בחוצות הגטו, בצורה של מודעת אבל. למען צילום נאלצנו לעבור על זה, על המודפס במכונה, בדיו מתאימה. מר קובנר, עכשיו לקראת סיום עדותך, תואיל זה תו 290. מה אמרת בסוף? על הדיו? כן, זה היה מודפס במכונת כתיבה, וכיוון שזה צולם בכמה ארכיונים, אז צריך לעבור על זה בדיו מיוחדת. אבל הייתה מסגרת שחורה. כן, המסגרת השחורה הייתה, אני רק מדבר על האותיות. פה למעלה, אני רואה. כן, ובכן... אולי עכשיו לקראת הסוף, אני מבקש בקצרה, כיצד מת ויטנברג, מפקדו הראשון של הארגון הלוחם? רגע אחד, האם מודעה כזאת נתפרסמה רק ביידיש? זה היה נהוג? כן. זאת הייתה הודעה של המשטרה הגרמנית. היהודית. אבל, זאת אומרת, הוא מודיע שהוא קיבל הודעה הגטו פוליציה. אתה רוצה להגיד לנו משהו על פעולות הארגון היהודי הלוחם? על דרכי החיסול של הגטו ועל מות מפקדו הראשון של הארגון? לכבוד בית הדין, אני לא אוכל לגולל פה את כל מה שעבר עלינו. ברור. ואת כל מה שעשינו. ואני בורר מה בעצם לא להגיד. כדי אולי להגיד את העיקר. כדי שתבינו שזה לא הייתה ללחימה רגילה באויב. אז צריך להסביר לכם אולי בזה שהנה פה בעולם הזה יושבת אישה שהייתה בניירות ערים חיה זמן מסוים מחוץ לגטו, מורה לילדים קתולים במקום נפתחים. והיא ושכמותה נשאלו אם הם מוכנים לחזור לגטו. נשאלו על ידי חבריהם של המחתרת לעזוב את מקום המבטחים כדי לשתף, להיות שותפים לגורלנו במלחמה ובאובדן. והיא חזרה. ובשער הזה שדרכו לפי תעודה זו מי שעבר כדי לקנות מזונות ולהעביר קילוגרם תפוחי אדמה נורא גם למוות, היא על גופה העבירה חומרי נפץ, דינמיט. והיא יצאה מהשער הגטו פעם ופעמיים והלכה מרחק של 30 קילומטר כדי לפוצץ רכבת צבאית גרמנית. והיא פוצצה אותה
רכבת גרמנית ראשונה בכל מדינת ליטא, לא ליטאים ולא רוסים ולא פולנים, אלא מידי אישה יהודייה, שלאחר שעשתה זאת לא היה לה בסיס לאן לחזור כלכל לוחם. היא צריכה הייתה אחרי 3 ימים ולילות של סיור וביצוע לחזור עם רגליים פצועות לגטו ולעבור את המשמרות, והיא חזרה. שערו בנפשכם מה אנחנו, אלה ששלחו אותה, מה עבר עלינו בלילה הזה, שמא היא לא תחזור, אם היא תתאפס. מה פירוש הדבר שלא רק היא וחבריה, ואולי כל הגטו ייתן את הדין? מה פירוש הדבר היום הזה ששום לוחם לא עמד בו, לפחות בתקופה המודרנית? אחריות קולקטיבית. זה על מה שאני אעשה, למען כבודי וחיי, תיתן את הדין אמי, אחי, אחיותיי, זקנים וילדים. ובכל זאת עשינו זאת. האישה הזאת היא אשתך, מר קובנר, נכון? כן. ובכן, אנחנו עשינו זאת, והעלינו באש רכבות תחמושת, ושדדנו נשק מתוך מחסני הנשק, ולא אחד מחברינו נתן את חייו על כך, ועונה עינויי מוות, ולא גילה את סודו. והנה פה מונחת לפניך, מונח תקנון הקרב שלנו, שבו תמצא איזה דבר מוזר שסיסמת הקרב לגיוס בזמן ההשמדה, לגיוס הכוחות הלוחמים, הוא איזה דבר מוזר, ליזה קורית, ליזה רופט. ליזה? ליזה רופט. זו הייתה סיסמה שבשביל שישמעו את הסיסמה הזו, חייב כל אחד מיד לא ללכת למקום המלינה, זאת אומרת לא ללכת להסתתר, כי להסתתר פירוש היה בשביל אנשינו זהה עם בגידה, אלא לצאת למקום שנועד לו מראש כדי לקבל שם נשק קר או נשק חם כדי להתגונן. יש לשם הזה איזו משמעות מיוחדת? לכן המשמעות היא שהמשמעות המסתתרת מאחורי זה היא משמעות דמים. הייתה אחת הלוחמות שלנו ששמה ליזה מגון, והיא נשלחה מגטו וילנה כשנודע לנו שהולכים להשמיד, להעביר אקציה בגטו אושמיאנה, לא בגטו שלנו. שלחנו אותה כדי שתגיע לשם ותזהיר את היהודים. והיא הגיעה בחירוף נפש והצליחה להזהיר, ולא כולם האמינו לה ולא כולם יכלו להסיק את המסקנות ולעשות משהו, אבל היו רבים אשר הצליחו ברחו ליערות. ואחר כך הלאה העבירה את הכרוז המרד שלנו ממקום למקום ונתפסה ועונתה למוות ולא גילתה את סודה. על שמה היה סיסמת הקרב המוביליזציה שלנו. כן. ולא אחד ולא שניים. אבל כדי להבין את הטרגיות של מצב לחימה על כבוד אדם, על כבוד יישוב, שאלת אותי על מותו של ויטנברג. כן. הייתי אולי טוב לא אמנע מלתאר. מר קובנר, תבין את הקושי שבדבר, אם אתה אומר לא אתאר, אז... האמן לי, כבוד אב בית הדין, שהקושי הגדול ביותר הוא לי לתאר את זה. ברור, ברור. ולא למישהו לשמוע את זה. אני אינני צריך לומר לך שאנחנו ואם מעשה... מלאי יראת כבוד, אבל פה יש עוד שאלה אחרת, ואני בטוח שאדם כמוך מבין את זה. נכון, נכון. טוב, ובכן. נכון. אם כי פה מדברים... כן. ובכן... אם קשה לך, מר קובנר, אני מוכן לעבור לשאלה הבאה ובזה לסיים. לא, אני אשיב על כך. בבקשה. המפקד הראשון של ארגון הלוחם שלנו היה אדם מופלא בשם יצחק, או כשקראנו לו איציק ויטנברג. המטה היה מורכב מאיציק ויטנברג, יוסף גלזמן,
אברשה חבויניק, ניסן רזניק ואנוכי. יצחק ויטנברג, הכינוי שלו ליאון. יוסף גלזמן, הכינוי שלו אברהם. אברשה חבויניק, ניסן רזניק ואנוכי. התחלקנו בתפקידים, הוא נבחר על ידינו להיות המפקד. ואנחנו בתפקידים שונים במטה. ביקשנו מה שבקשת כל מחתרת, למצוא עזרה. לא הייתה לנו כמעט עזרה כזאת. אנחנו, בקשרנו אנו, בעידוד שלנו, הקימונו את המחתרת הלא יהודית. ובראשה נעמד אחד ויטס. אדם פעיל במפלגה הקומוניסטית מלפני המלחמה. ב8 ביולי 1943 הוא נתפס על ידי הגסטאפו. הוא איבד עצמו לדעת בתא העינויים. 15 ביולי הגיעה אלינו שמועה לא בדוקה שהמקשר בינו לבין מורדי הגטו, ובעיקר לבין ויטנברג, כי רק אותו הכירו בעיר אישית. אחד קוזלובסקי, שגם הוא נתפס. בלילה 15 ביולי קרא גנס, מפקד המשטרה היהודית בגטו, שלח את נציגו וביקש לבוא אליו להתייעצות. ביקש לבוא בדחוף את איציק ויטנברג, אברשה חבויניק, אחת חיינה בורובסקה ואנוכי. הודיעו לנו שהפגישה צריכה להיות בשעה מסוימת, אך כך דחו שהפגישה צריכה להיות יותר מאוחר ב10 בערב. הגענו למשרדו של מפקד המשטרה. הוא שוחח תחילה על הוועדה, אם כי הרגשנו שמשהו עתיד להתרחש. ומתוך תחושה הזאת ומתוך תחושה פנימית של חברינו הלוחמים, הועמדו משמרות סביב הבניין וברחובות. והנה, אחרי כמה דקות של שיחה שלא פירשה שום דבר, נפתחה דלת צדדית מהמשרד של גנס, והופיעו בדלת אנשי אס-אס, עם תת מקלעים דרוכים נגדנו. עכשיו, ציוו לנו לקום ושאלו מי פה ויטנברג. איש לא ענה. אז גנס הצביע על ויטנברג, אמר זהו ויטנברג. הם כבלו אותו בשרשרות, הוציאו אותו בתת מקלעים. אנחנו מוכי תדהמה, אמרנו לגנס, בוגד שפל, עוד נתראה. אז הוא אמר לנו, אינני אשם. איש שלכם נתפס על ידי הגסטאפו, מסר את שמו של ויטנברג, ואני חייב למסור אותו, אחרת ישלמו אחרים בחייהם. ישלם מי בחייהם? אחרת ישלמו אחרים בחייהם עבורו. אחרים. יצאנו, והוא הובל על ידי הגסטאפו אל שער הגטו. זה לא היה רחוק, מרחק פחות מכמה מאות מטרים. התצפיות שהעמידו לוחמינו בדרך ראו מה קרה. הזעיקו מיד לוחמים, התנפלו על אנשי הגסטאפו, היו יריות, והם נמלטו על נפשם מעבר לגטו. ויטנברג נשאר בידינו. קשה היה לשחרר אותו מהזיקיו. שחררנו אותו. אך מיד נגול דבר איש לא יכול היה לשער. הגרמנים לא נכנסו לגטו, אבל הודיעו לגנס שאם עד 3 לפנות בוקר לא יובא ויטנברג לידיהם, אז הם משמידים את הגטו. גנס כינס מיד את הגטו. הזעיק את הבריגדירים, את המשטרה, וכך ערך אספה המונית. הסביר ליהודים שבגלל אחד ויטנברג עלול הגטו להישמד. הגטו נסער,
תחילה לא האמין. עברה השעה 3 והארכה ניתנה עד שעה 6. מה שהתחולל בגטו, כל תיאור לא יימצא אותו. נכתבו על כך הרבה ספרים. או יותר נכון, גם ספרים ממש וגם הרבה בתוך ספרים. מן היחידים שיכול על זה להגיד משהו אותנטי ביותר, הוא לא כתב את זה. ויטנברג היה בידינו, שחררנו אותו. כשראינו מה מתחולל, מיד הדפסנו כרוז אל היהודים. אני חיברתי אותו, ואני יודע שכתבתי לו אמת. זאת אומרת, ידעתי, לא היה לנו שום סימן שצריכה להיות אקציה בגטו. זו הייתה תקופה של סטביליזציה. כתבתי שהחליטו להשמיד את הגטו וזאת תואנה. יהודים צאו לרחוב, אנחנו נלחם, אנחנו נתגונן. הבאתי את הכרוז הזה לפני ויטנברג. הוא ציווה לגייס את הארגון. גייסנו את הארגון. ואז יצאו לרחוב היהודים. לא היה בגטו גרמנים. גנץ גייס את כל מי שיכול היה לגייס. אינטליגנציה, אנשים פשוטים, שוטרים בראש שקיבלו נשק נגדנו. הלכו אלינו משלחות של אנשי ציבור, ביקשו רחמים. אמרו, אי אפשר לסכן את הגטו בגלל אדם אחד. והתחיל משא ומתן. דחינו קודם כל משא ומתן. ואז באה הסתרות זעם של מי שעתידים היו להיות הנרצחים נגדנו, מי שביקשו להיות מגיניהם. בגרזינים, במקלות, באבנים, גם בנשק. בנשק שקיבלו מגרמנים נגדנו. עמדנו מול אחים, הסברנו להם. נתנו פקודה ללוחמים שלנו לא להשתמש בנשק, אפילו לא בנשק קר. אנשינו תלשו את שרותיהם, זבו דם ברחובות כשהסבירו להם שרצו לקרוא את האשליה מהם. שזה לא בגלל אדם אחד. אם כי לימים התברר שאכן קוזלובסקי זה מסר את שמו של ויטנברג. אבל לא חשוב היה לנו אז. לא תיארנו לעצמנו שיכול ארגון למסור את מפקדו. ואז התחיל משא ומתן. הקיצור, הרבינו את ויטנברג. אמרנו שהוא איננו, שהוא ברח מהגטו. יושבת פה אישה שנייה צעירה בעולם הזה, אשר היא העבירה אותה מסמטה לסמטה בלבוש של אישה. ברגע מסוים לא רצינו אפילו אנחנו, חברה במפקדה, לדעת איפה הוא, כדי לא לעמוד בניסיון. אבל אז עמדנו בפני הברירה. לפתוח באש ראשונה נגד הקורבנות העתידים. כל מה שבנינו במשך שנים, לכל מה שהתכוננו, הולך ומתמוטט. משום שקרה כך, ומשום שאפשר להביא עד כדי כך, עד כדי טירוף דעת כזה את הקורבנות, למען עוד שעה אחת של חיים. כמה זה אנושי, אבל כמה שזה מופלא מן הדעת לאחר מכן. ובכן, לפנות בוקר, עלינו, הגענו אל מרבעו של ויטנברג. אנחנו אנשי המפקדה, חבריו. היינו אילמים, הוא איבד בנו. עוד רגע לפני זה נעשה ניסיון, ומישהו הודיע לגנץ שמישהו אחר ימסור את עצמו בתור ויטנברג. היה מי שהתנדב. הוא דחה את זה, אומר, כיוון שתהיה קונפרונטציה עם קוזלובסקי. אבל הוא מבטיח שאם הוא יעמוד בכך, הוא יעשה את הכל כדי לשחרר אותו מהגסטאפו. לא האמנו לו. אבל כשצרו עלינו, כל הגטו, סביב מעון המפקדה, ובקושי נחלצנו כדי להגיע למקום ויטנברג שאיש לא ידע איפה, ועלינו לעליית הגג. האקדח היה מונח על השולחן. רגע, הוא רצה לאבד עצמו לדעת. הוא לא איבד את עצמו לדעת. אז הוא שאל אותנו, מה, אתם רוצים שאמסור את עצמי? לא השיבונו. אז אמרתי, לא, אני. ראה, ברחוב עומדים יהודים. בהם נצטרך להילחם
כדי להגיע אל האויב. אולי הם יעמדו ויצחקו. זהו המצב. תן פקודה ונילחם. אתה מוכן לזה? בוא. הוא לא היה מוכן לזה. היה אדם גדול. מסר לי את האקדח, מינה אותי למפקד, יצא לרחוב. כולנו עמדנו בחגורתנו האקדחים האומללים, הלוחמים בצד, המונים סביבנו. ברחוב אמרו כאן, הוא הלך לשער הגטו, להתמסר לידי הגסטאפו. ויותר לא ראית אותו. כן, ניסינו. ניסינו להגניב לו ציאנקלי. לא הספקנו. משהו מוזר קרה בינתיים. כן, הוא עונה, הוא מת. ההיסטוריונים ישפטו אותנו לגנאי או לזכות. אם רשאי אני, את דעתי אני להגיד. היום, עוד יותר מאשר אז, אני סבור מותו של ויטנברג, וזה שעל דעת המפקדה ועל דעתי, מסרנו אותו לגסטאפו. זה אחד משיאי המרד הגדולים ביותר. זה אחד ממעשי הגבורה הגדולים ביותר של מחתרת יהודית לוחמת בגטו. כי שום לחימה אינה שווה לה. כי בינינו ובין האויב היה עוד משהו. כן. שאלתי האחרונה, מר קובנר, עד שהקמתם את הארגון היהודי הלוחם, כמה מיהודי וילנה הלכו לפונאר להשמדה? כ-40,000. היה בתוך אינטנסיביות של מספר חודשים. דוקטור סרווציוס, יש לאדוני שאלות? אפשר בכאן. לא, אין לי שאלה. יורשה לי, כן. כבוד הבית הדין, יורשה לי משהו להגיד בקשר לשבועה שמסרתי בראשית העדות? אתה לא מסרת שבועה, לא, אתה הצהרת בהן צדק. בהן צדק. מה ברצונך לומר? שאמרתי שאמסור את האמת, רק את האמת ואת כל האמת. אני בטוח בכך שאמרתי את האמת, רק את האמת. את כל האמת. לא, מר קובנר, טוב, זה באמת נותן לי הזדמנות לומר לך, ועל ידך גם ליועץ המשפטי, כל האמת פירושו, כל האמת לשאלות שאתה נשאלת. כן, זה ודאי. כן. ברור שזאת לא כל האמת. זה גם אנחנו מבינים. טוב, יש לך עוד שאלה? אבל כדי שלא יישאר שום ספק בעניין זה, אני רוצה לשאול את העד, האם בדברים שאמרת, אמרת את האמת, רק את האמת ואת כל האמת? כן, ברור. ברור לחלוטין. ברור שלא זאת הייתה כוונת ההערה של העד. תודה, מר קובנר. אמרת לי לך. סליחה, חזור הנה, פה הייתה אי הבנה. סלח לי. רציתי רק להבהיר דבר אחד. אתה דיברת בהתחלת העדות שלך על 3 חומות, אתה זוכר. השאלה היא קצרה והתשובה גם כן יכולה להיות קצרה מאוד. החומה הראשונה של המשתתפים, למי התכוונת? החומה הראשונה של המשתתפים, למי התכוונת? זה אותם ארגונים
צבעים למחצה מתושבי המקום, ליטאים, אחר כך זה היו אסטונים, אוקראינים, בלרוסים, אשר העדיפו להכריע ציבור חסר מגן למוות מאשר ללכת לחזית. כן, הבהרת. החומה השנייה אמרת ההמונים המשוסים, נדמה לי. כן. מי התכוונת? התכוונתי לאוכלוסי המקום, אשר הן מיצרים ומהשקפה אנטישמית, והן מתוך... זאת אומרת, לא יהודים. לא יהודים. החומה השלישית, נדמה לי, אמרת מתכננים. זה המתכננים למי גם? התכוונת? הם, הגרמנים. טוב, תודה רבה. עוד שאלה. עוד לא. בסוף דבריך אמרת, בינינו ובין האויב היה עוד משהו. אם כן. הבנתי אותך נכון. כן. למה התכוונת? האשליה שאין זה גורל אחד. זו שעד הרגע האחרון, גם אם ידעו שישנו פונר, תמיד הם נתנו לנו את ניצוץ התקווה המעוותת הזאת, שאתה אולי תהיה מחוץ לתור. האשליה הזאת מבעיטה, נתנה תוצאות מבעיטות של אנשים אשר ביקשו להחיות חלק על חשבון אחרים, ונטלו כל יכולת של עמידה אחרת של המונים. רק מיעוט שהרגיש את עצמו אולי פחות מוכה, פחות מושלה, פחות המום, מתוך מוצאו, חינוכו, השתייכותו לתנועות מסוימות, שחינכו אנשים להיות דוגמה אישית, אולי רק הם יכלו לעמוד בזה. לא מקרה הוא, כנראה, מי בכל גטו, מאיפה היו האנשים שהיו לגרעין הלחימה. אולי מתוך זה שהם ידעו פחות השפלה, פחות היו המומים, וידעו להיות בתוך הגטו יותר בני חורין מכל דבר. האשליה הזאת נזרעה בכוונה על ידי הנאצים, זה ברור, לא? כן. באופן שיטתי. באופן שיטתי. שכל מה שלא נגולל לא יספיק כדי לגולל את זה. תודה רבה. מר הוזנר, אנחנו שמענו פה דברים מזעזעים בשפתו של משורר, אבל אני אומר שהתרחקנו בחלקים רבים של העדות הזאת הרחק מנשוא המשפט הזה. אין כל אפשרות להפסיק עדות כזאת באמצע כאשר היא ניתנת משום כבוד העד ומשום כבוד הדברים שעליהם הוא מוסר. זה תפקידו של אדוני להכין את העד ולהסביר ולהוציא כל דבר שאינו שייך למשפט כדי לא להעמיד את בית המשפט שוב, וזאת לא הפעם הראשונה, במצב זה. אני מצטער לומר את הדברים האלה כסיום לעדות כזאת. כבוד השופטים, אולי כאשר יגיע תורי לסכם סופית את טענותיי, יתברר לבית המשפט שהדברים האלה אינם כל כך רחוקים. לא, אדוני, אני הערתי לו, זאת לא הפעם הראשונה. לבית המשפט יש השקפה מסוימת על המשפט הזה, לפי כתב האישום, ואנחנו הודענו עליה לא פעם, לפעמים ברמז, לפעמים יותר ברור, והתביעה צריכה להדריך את עצמה לפי מה שהיא שומעת מבית המשפט. כך אנחנו עושים, אדוני, בלי כל ספק. אבל הדברים האלה... ובכל זאת אינני רואה שהדברים כבר חדרו במידה כזאת כפי שהם צריכים לחדור. אולי זה מפני שכבודכם עדיין אינכם יודעים כל מה שיש לנו עוד להביא בפניכם. אנחנו שמענו את נאום הפתיחה של אדוני, שהוא נדמה לי נותן בקווים כלליים מה שאדוני רוצה בפני בית המשפט. טוב, נפסיק עכשיו והישיבה תתחדש בשעה 3:30 אחרי הצהריים. בית משפט!
This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.